אוקיי. טוב, אנחנו לייב, אחר צהריים טובים לכולם. נמצאים איתנו כאן בועז שחם, מאוספי הטבע הלאומיים, ונמצאים איתי כרגע בשידור ישיר. יש לנו מחיפה את רועי טלבי. מותר לקרוא לך דוקטור רועי טלבי או שעוד לא? כמעט. מותר? עוד קצת, עוד קצת. זה רשמי, זהו? עוד קצת, אוטוטו דוקטור רועי טלבי, והמאסטר, זה כמובן מותר. איתי טסלר מבאר שבע. אנחנו בעצם פה, אה, אה, אנחנו בעצם, אפשר להגיד שאנחנו בשלוש כנפות, לא בארבע כנפות. צפון, מרכז ודרום. אני יושב אצלנו באוספים בירושלים, ואנחנו בתקופה באמת באמת קשה מנשוא והמאתגרת הזאת, אנחנו מקווים להכניס לכם, למי שצופה בנו, אנחנו מקווים שמישהו צופה בנו. אני נורא נזהר לא לעשות פדיחות, אני מקווה שצופים בנו. ומי שיצפה אחר כך במפגש הזה המוקלט, אנחנו מקווים לספק איזושהי הפגה קלה והצצה לתוך העולם של של המחקר שנעשה בטבע פה אצלנו בישראל, שקשור בדרכים כאלה ואחרות לפעילות של אוספי הטבע הלאומיים. לא הכל קשור אלינו במישרין, אבל בכל מקרה אנחנו מאוד מקווים שנוכל להביא לכם תכנים בימים ובשבועות הקרובים, ככל שנצליח לעמוד בזה. אנחנו רוצים לעשות פה, בעצם יש פה שיחה בין חברים. אני מרגיש פה מאוד בנוח עם החבורה הזאת. אנחנו מקווים שיצטרף אלינו בהמשך עוד משתתף. נשמור את זה בתור הפתעה. אה, אנחנו יודעים מי זה, ומקווים שיוכל להצטרף ממש בקרוב. ואני חושב שנעשה אולי איזשהו סבב קטן, וכל אחד יגיד איזה כמה מילים על דברים שאנחנו רוצים לשתף מהשדה, מהמחקר וכולי. אני חושב נתחיל אולי איתך, רועי. זה בסדר? כן, מותר? על הכיף. כן, אתה רוצה שאני אשתף כבר את התיקייה עם התמונות? כן, אתה יכול לפתוח את התמונה עם ביצי הנחשים. אז כן. שלום לכולם, אנחנו כאן לא שידורי מהפכה, אבל לגמרי תקופה מיוחדת. מנסים קצת לנקות את הראש או לצאת, לפתוח אותו למקומות אחרים. אנחנו כעת נמצאים אפשר לומר, שיא עונת הסתיו, שזו עונה מאוד מיוחדת בארץ ישראל. קודם כל זו עונה של הפירות. רוב הפירות בארץ עכשיו מבשילים, של צמחי הבר, עצי הבר ושיחי הבר, ומתחילים להגיח גיאופיטים. ראינו כבר חצבים כבר באוגוסט, לפעמים כבר לפני אוגוסט, ולא רק הצומח ככה נותן אותותיו, אלא יש עוד קבוצה אחת שאינסטינקטיבית לא היינו חושבים שהם היו יוצאים דווקא בעונה הזאת, כי אנחנו תמיד משייכים אותם לקיץ או לאביב, אבל למעשה הזוחלים, בני מחלקת הזוחלים, שבהם אנחנו שלושתנו, בועז, איתי ואני, עוסקים, מתמקדים לפחות עם קצת חריגות לכיוון, פזילות לכיוון חזירי בר וכיוצא בזה, אבל זוחלים, שזה המנטים, יש להם עונה קטנה. נהוג לחשוב שיש לנו את האביב ואת הסתיו. הרבה חושבים שהקיץ דווקא זה עונת הנחשים, אבל בעצם הקיץ הוא דווקא לפעמים עונה, כן, היא קצת רגועה. תשאלו לוכדים, תשאלו אותנו, מי שמחפש את הזוחלים בשדה, לרוב לא יוצאים בקיץ, אלא בסתיו, שזו העונה הגדולה, וכאמור העונה הקטנה שבה אנחנו עכשיו נמצאים זו הסתיו. מה שמיוחד בעונה הזאת, אולי הכי מיוחד, שגם קצת נוגד את המחשבה הטריוויאלית, זה שהאינסטינקט שלנו אומר, אוקיי, הצעירים של הזוחלים יצאו באביב, כי באביב יש הכי הרבה אוכל בטבע, והם יתקיימו ויסתדרו. אממה, לא הסתייע בידם להגיע למצב שבו הצעירים בוקעים באביב, כמו שקורה עם זאבים למשל,
נולדים או מומלטים בינואר, פברואר, או חזירי בר ויונקים אחרים שיוצאים לאור באביב, ציפורים, כן, שפע מזון. העניין עם הזוחלים הוא פשוט העניין של האינקובציה, העיתוי הזה, שהם תלויים פשוט, האביב זה זמן של הזדווגות. מה קורה חודשיים, שלושה לאחר מכן? זה זמן ההטלה. מניחים את הביצים, האמא יודעת להניח אותם, להציב אותם במקום מתאים בתת הקרקע. במקרה, במידה ובאמת הנחש מדובר בנחש שמטיל ביצים ולא משריץ ולדות חיים. וכעבור בין 45 ימים לחודש, לחודשיים, פחות או יותר, חלה הבקיעה. שזה אומר, בסתיו, עכשיו, אז אנחנו עדים למעשה כבר מלפני חודש, אם תפתח את התמונה של הביצים, דווקא כן, רגע, קצת הנה. לפני זה, בדיוק. אלו ביצים של חרדון צב מצוי, שזה ממש לא משנה עכשיו של מה הם פשוט כדוגמה ביצים של זוחל, ואתם רואים שהן הם רכות, הן לא ביצים שאם הן נופלות על הרצפה, הן לא מתפצחות, אלא יש להן קליפה גלדית, וזו תתולה בעצם ריקה כבר ישנה שהוצאנו מהאדמה כשחפרנו מחילות של חרדונים, משטחים שהיו צריכים להפוך לחקלאים, אבל זה הרעיון. הביצים האלה הושמו בקרקע באביב, סליחה, בקיץ, ועכשיו הם בוקעים גם במדבר וגם בחבל הים תיכוני, בצפון, במרכז, ומה שיוצא אחר כך זה החבר'ה שבועז מקודם הראה, זה... כן. לאיזה כיוון ללכת? בוא, הנה, כן, זה נראה בסדר. קודם. כן, זה בעצם מתאים לתמונה של הביצים, כי זה אבקוע של חרדון צב. בדיוק. אז זה נכון, זה... הגודל. זה לא היד שלי אמנם, אבל זה הגודל של אבקוע של חרדון צב, שתבינו שאימא שלו מגיעה לכמה קילוגרמים, כן, זו חיה ממש גדולה, כמעט מטר אורך, וחופרת מחילות עמוקות בקרקע, תינוק שלה ממש קטן ועדין, הוא בוקע בסתיו. בואו נראה את הצבעים, לפני שככה נקנח בלמה, מה היתרונות או מה החסרונות בלבקוע בסתיו. כן. אני אלו מקווה תמונות שאנחנו לא שאנחנו... עושים לאנשים איזה טריגר עם כל הנחשים האלה וכולי, אבל מה שנקרא זכות הציבור לדעת. כן, אז זו דוגמה באמת קיצונית שרואים מדי שנה, רואים תמונות כאלה, אבל שוב זה נדיר, אולי אחת לשנה, אחת לשנתיים מגיעות תמונות כאלה שמאתרים בהם קינים שבקעו, בשפה עממית קינים שבקעו, אבל הם מוקדים שבהם הגיחו צפעים צעירים, זו דוגמה טובה מאזור חיפה, אזור שבו הטילו כמה נקבות והן הגיחו. במקרה זה גם הנחש הארסי שאנחנו נזהרים ממנו, זה הצפע המצוי, הנחש הלאומי שלנו, וזה המצב התינוק שלו, האבקוע שלו. כלומר, היצורים האלה הם בני 24 שעות עד, לא יודע, 72 שעות, משהו כזה. כולם היו בסביבות הקן, נמצאו בסביבות הקינים, נלכדו ושוחררו במקום רחוק. בואו נראה רגע את האימא, רק בשביל הסדר גודל. איפה היא? כן, את הלכידה עם הוידאו. אוקיי, כן. אז זו האימא. ושוב, זה נחש, בין אם זה צפע, בין אם זה זעמן שחור, או תלום קשקשים, או כל נחש אחר, אלה הסדרי הגודל. האימהות הן עצומות, הצאצאים הם מאוד מאוד... סליחה? כן, שמעו את הפסקול? כן, זה היה הפסקול. שמעו את הפסקול? לא, אני לא בטוח אם שומעים את הסאונד של הוידאו. כן, הייתה שם מישהי מאחורי הקלעים שצילמה, זה צולם כן. בחיפה לפני כמה שבועות. בעצם בעלת הדירה שאמרה אוי ואבוי. בינתיים מצטרף אלינו, אני יכול לגלות שבינתיים מצטרף אלינו יורם צבי, אז יש לנו, זה האורח הנוסף, אז זה כבר לא בהפתעה, הנה אמרתי, ובהמשך נעבור גם אל יורם. סליחה, אז רועי, אתה בעצם אומר, זה הגודל של האימא? כן, ואפשר לפחות לראות את בפוטנציה. התלום, בואו נראה את התלום קשקשים, קצת לרענן, זה תינוק של תלום קשקשים מצוי, שאני קורא לו מלך נחשי ישראל. הנחש הזה מגיע למעל 2 מטרים אורך, בעובי של כמעט חציל, סליחה, מגיע כמעט לחציל, יכול לטרוף שפן צלעים, כן, בלי שפן צלעים בתת בוגר בינוני, בלי בעיה כמעט. אז כן, הנה, זה אבקוע וככה נראה הבוגר. בדיוק. אמא או אבא,
אני לא זוכר בדיוק מה זה היה, יכול להיות שזה זכר, אבל שוב, היחס, אתם רואים את הגדלים בין הבוגר לצעיר, זה גם בא לידי ביטוי בכמות הביצים, בדרך כלל הנחשים מניחים באדמה לא 2-3 ביצים, כמו חלק מהלטאות הקטנות, אלא יותר בכיוון של כמה עשרות, תלוי בגודל של הנחש ובמין. אז ובעצם אני רוצה... הם מתחילים בקוטר של זרת, והם מסיימים 2 צול, אם נותנים להם להגיע לבגרות, ואפילו יותר. כן, שזה דבר די מדהים. כן. ואני רוצה לקנח בעצם בחשיבות של מה אנחנו עושים כשאנחנו יוצאים בסתיו. קודם כל, למה לצאת בסתיו? למה להגיע בסתיו? אתה קטן, אתה פגיע, אתה צריך לאכול, ומישהו רודף אחריך. זה החורף. החורף במרדפים אחריך, תזכרו שאנחנו מדברים על בעלי חיים שהם בעלי תלויי הטמפרטורת, משק חום הגוף שלהם תלוי בסביבה, הם לא יודעים לווסת את הטמפרטורה כמו שאנחנו יודעים, והם לא מבזבזים גם כמויות אנרגיה כמו שאנחנו היונקים והעופות מוציאים על שמירת חום ופעולות אחרות, וזה בעצם מסכן את הבעלי חיים האלה, גם קטנים, גם אמרנו אין אוכל והקור בדרך, אבל אמרנו גם שאין ברירה, כי העיתוי, אם אתה יוצא באביב ומתחיל את עונת הרבייה באביב, משך האינקובציה ושאר התכונות ושאר התנאים למעשה מביאים אותנו לפקיעה הזאת בסתיו. מה הם כן יודעים לעשות הקטנים האלה? אז באמת בחודשים, סוף ספטמבר, אוקטובר, בתמונה כאן אנחנו רואים נחש ארסי מהמדבר שנקרא FA, גם כן אבקוע, גם אתם רואים את היחס לעץ, מאוד מאוד קטן, הוא ממהר לצאת בערבי הסתיו שעוד חמימים במדבר וגם פה בגליל לפעמים, לאכול כמה שיותר. נאמר יצאו 20-30 אבקועים, תינוקות קטנים של נחשים, כמה לדעתכם ישרדו? נכון, 10-20% אולי לעונה הבאה יגיעו לעונה הבאה או לבגרות מינית, זה בערך מה שאנחנו מניחים, וזה למעשה האתגר הגדול שעומד בפני החבר'ה הקטנטנים האלה, שהופכים להיות בעצם דור העתיד של אם זה טורפי חולדות או טורפי מזיקים אחרים, טורפי נחשים ארסיים אחרים, או פשוט נחשים ארסיים עצמם שמהם אנחנו יותר נזהרים. וזהו בעצם, אותי זה תמיד מרתק, העונה הזאת מרתקת אותי, כי בעצם אנחנו רואים כאן אולי את השיא של אותה קבוצה, אותה התפרצות ואותה שיא עונת רבייה. יש, יפה. זהו, אגב, אם יש שאלות, אני אנסה, בין לבין, אני אנסה למצוא בתוך הרב שיח הזה, אני אנסה למצוא זמן להציץ בשאלות, למרות שזה טיפה קשה, כי אני עושה שיתוף מסך מאצלי, אז לא תמיד אני מצליח להגיע לתגובות בלי לקלקל את השיתוף מסך. ו... ואני חושב איתי, אתה רוצה שנעבור אליך בינתיים, או סבבה, סבבה. ייקח לי איזה רגע, ראיתי ששלחת לי בקשה לשתף איזושהי תמונה, אתה יודע מה? כן, זה אפשרי, יש לי אותה, רצית לדבר על זה, נכון? רואים את זה עכשיו על מעולה, המסך? הנה, מעולה. אז בוא תספר מה אנחנו רואים פה. יפה, יש לנו תופעה, זה בהמשך, באמת בהמשך למה שרועי טלבי אמר וסיפר לנו על הבקיעות של הסתיו, אז יש לנו גם את ההופכי של הבקיעות, יש לנו גם מטלות של סתיו, שזה מאוד מעניין, כי הזיקיות שלנו, הזיקיות הים תיכוניות, מחכות ממש עד העונה הזאת של הסתיו, בכדי להיכנס בעצם לעונת הרבייה הקלאסית שלהם, והן מטילות את הביצים ממש בחודשים אלה. אז אנו נתקלים בזיקיות הריוניות וזיקיות שמטילות, ובגלל שהן הריוניות ומטילות, בעונה הזאת, שהיא גם, כמו שרועי גם ציין, היא יותר קרה, אז זוחלים טיפה יותר איטיים, ואז הן יותר מוצאות את עצמם נטרפות. עכשיו, מה שמעניין, אולי אפשר להעלות כאן איזשהו דיון בנושא, בפורום הזה,
שהטורפים שטורפים את הזיקיות, אם זה חתולים או אם זה בזים ודורסים אחרים, הם אוכלים את הזיקית ומשאירים את הביצים. אם היא הריונית ויש לה ביצים, אז הם משאירים את הביצים, והביצים פשוט זרוקות בשטח, מפוזרות, כמו שניתן לראות בתמונה שבועז שיתף, שהיא נלקחה מצילום פרוקי רגליים, חרקים וזוחלים, זה קבוצה בפייסבוק, ששלחו פשוט תמונה של ביצים שמצאו על הרצפה, ליד ראש של זיקית, מישהו בשם מאיה ליאב, ומה לעשות עם הביצים האלה. אז בדרך כלל, יתקנו אותי גם חבריי המלומדים, ביצים של זוחלים ברגע שהופכים אותן, אז הם פשוט, העוברים שם בדרך כלל לא שורדים את זה, בגלל שמתחילה התפתחות עוברית וכן הלאה, וכלי דם מתפשטים בתוך החלמון וכן הלאה, בקרומי העובר מתחילים להתפתח, ברגע שהופכים את הביצה, אז זה גורם לנזק לעובר. במקרה הזה, לא כך הדבר. אפשר להזיז את הביצים, ואפשר, אם במקרה ונתקלים בסיטואציה כזאת, הם לא ימותו, זאת אומרת, יכול להיות שיהיה להם נזק, אבל הם מאוד מאוד רזיליאנט, הם מאוד מאוד עמידים. הביצים האלה מאוד מאוד עמידות, ההתפתחות העוברית היא מאוד... אלה ביצים בעצם שהן כמעט בוסריות, במרכאות, כי הם בעצם, האמא לא הטילה אותן, ולכן אתה אומר, יש לך איזה חלון זמנים שאתה יכול להציל את הביצה לפני שיש עובר ורשת כלי דם שיכולים להינזק מטלטול של הביצה וגלגול או הפיכה שלה. בעצם זה מה שקורה כאן. אז אני מכיר, אני יודע לאן אתה חותר, אבל אני לא רוצה לעשות ספוילרים. אז בקיצור, מה שמעניין, בביצים האלה זה שהן עוברות חורף שלם בתוך האדמה. העוברים שנמצאים בתוך הביצים האלה, עוברי הזיקיות, פשוט הם נכנסים למין סוג של היברנציה שכזאת, והם כמעט ולא מתפתחים. ורק באביב, כשמתחיל להתחמם קצת, אז העוברים מתחילים להתפתח שוב בקצב גבוה יותר, ואז הבקיעות הם בספטמבר של שנה הבאה, כלומר זה כ10 חודשים של הדגרה, זו הדגרה מאוד מאוד ארוכה, ואני אישית, אני מנצל את הבמה הזאת הנכבדת כדי לדבר אל הקהל ולספר שאם אתם רואים כזה מקרה, ונשלחו אליי כבר 4 מקרים כאלה, רק בעונה הזאת, של זיקית שמצאו את הביצים מפוזרות וכן הלאה, ומה לעשות עם הדבר הזה, וההצעה שלי היא לקחת את הביצים, לחפור באדמה תחת איזשהו שיח, בור כזה, גומה של כ-25 סנטימטרים, להכניס את הביצים פנימה ולחסות אותם. לתת לטבע לעשות את שלו, לא לחשוש, פשוט לעשות את זה. ומניסיוני די גדול בעניין, הן בוקעות. אוקיי, הן בוקעות. האחוזים של הבקיעה הם מאוד מאוד גבוהים, למרות שהכל מתפזר ולמרות שזה נראה כאילו לא זה. אז יש לנו גם את ההופכי של הבקיעות, יש לנו גם מטלות, וההטלות שאנחנו רואים הכי הרבה כרגע גם בקבוצות וגם אני באופן אישי מקבל לפרטי שלי, זה את הסיפורים האלה, לא להילחץ, לא לזרוק, לא זה, לשים בזה, זה כמו באמת, זה כמו הפיניקס, זה כמו פחול, הדבר הזה פשוט הם בוקעים, בסדר? אז הכל בסדר. יש לנו אגב גם עוד בקיעות מעניינות עכשיו, אפרופו זה, ביצים של צבים. עכשיו, הצבוקים הקטנים בוקעים גם בסביבות האוקטובר כזה, אפילו לתוך נובמבר, ואלוהים יודע מה הם אוכלים בתקופה הזאת, ההכרה הזאת, אבל הם בוקעים בתקופה הזאת, והם אוכלים עשבים יבשים וגללים של בעלי חיים אחרים, ועוברים את החורף. זוחלים מאוד מעניינים בהיבט הזה. כן. איתי, שווה לציין רק שהסיפור שאתה מספר על הביצי זוחלים הוא שונה מאוד מהסיפור של ביצי עופות, ששם דווקא חשוב מאוד להפוך את הביצה בשלב ההדגרה. זה משהו אחר לגמרי. נכון, נכון.
טוב, איתי, נראה לי שאני אחזור אליך אחר כך שוב להציק לך, כי יש לנו פה איזה אוסף קטן של תמונות של דברים שעשינו במשותף. אני יודע איפה היית בקיץ האחרון, כמו שאומרים, ומה עשית, חלק מהזמן. אבל נראה לי, יורם, לך יש משהו שאתה רוצה לשתף? כן, אני אשמח לספר על הקרב שפה מאחוריי. כן, אוקיי, אתה לא שלחת לי משהו, נכון? לא שלחתי, או שאני אעשה share screen או שנסתפק כן. בתמונה שרואים ברגע שלי. אני יכול לפתוח לך לשיתוף תכף, אני פשוט נותן לך סמכויות של הוסט. סמכויות על. לגמרי. כן, אוקיי, אני חשבתי לגמרי. שאני... לא, אבל אני לא רואה שאני אוכל לשתף את זה, אני חשבתי שאני אראה את זה, אני לא יודע למה לא רואים את זה. בסדר, אתה יכול להזיז פשוט את הראש הצידה, תראו את ההקרב. אנחנו ננצל את הזמן בשביל להציג אותך, יורם צביק, מירוחם, שבעצם מרכז דוכיפת, נכון? ואתה יכול גם להגיד באיזה שתי מילים, אתה תציג את זה יותר טוב ממני, מה אתם עושים שם. כן, טוב, אני מוותר על השיתוף, בסדר? אנחנו נסתדר עם התמונה הזאת. כן, בתוך עמותת דוכיפת לצפרות ואקולוגיה, שאנחנו עושים גם הרבה עבודה עם נושא של ציפורים, הוקמה ביחד עם דוקטור אייל שוחט מאוניברסיטת בן גוריון, עוסקים במחקרים פעילים, עוסקים בפעילויות עם קהילה וקהל, ועוסקים בפעילויות חינוכיות, במהלך השנים, בתוך עמותת דוכיפת, הקמנו גם את המעבדה לחקר עקרבי ישראל, שזה התחום החביב עליי ושאני עוסק בו יותר, במקביל לעבודה שאני עושה באקדמיה. אני בימים אלו בעצם סטודנט לתואר שלישי, לדוקטורט באוניברסיטת חיפה, בהנחיית פרופסור ערן גפן, בחוג ביולוגיה אבולוציונית וסביבתית, וחוקר עקרבים בעצם. ורציתי לספר פה את הסיפור של העקרב הזה, שהוא נחשב לאחד הנדירים בארץ היום, נקרא חדצל הכרמלי. אנחנו עבדנו בתקופה האחרונה, יש משהו שנקרא הספר האדום של בעלי חיים שונים, קבוצות בעלי חיים שונים שבודקים את המצב שלהם ומנסים לעשות מעקב גם בראייה עולמית, ובמסגרת זה נעשה פה בארץ בהובלה של תוכנית המארג, ועבדנו קבוצה של חוקרים על הנושא של עקרבי ישראל, הספר האדום של עקרבי ישראל. זה עוד לא פורסם רשמית, ותוך כדי עבודה שמנו לב שבאמת אחד העקרבים הנדירים ושאנחנו לא יודעים עליו כמעט והוא די נקודתי היה, זה העקרב הזה. מה שקרה, העקרב הזה ידוע, הוא התגלה בכלל בישראל, אמין תואר למדע מפרטים שנמצאו בישראל בכרמל, לכן הוא נקרא חדצל הכרמלי. בהמשך מצאו אותו גם בגליל, ובאוספים באוספים שלנו, באוספי הטבע הלאומיים באוניברסיטה העברית בירושלים, ישנו פרט ממעלה אדומים, ובמשך השנים אנחנו חשדנו האם זה הגיוני הפרט הזה שנאסף במעלה אדומים. האוסף היה מישהו שמוכר והוא אמין עלינו, אבל אנחנו יודעים בעקרבים שהרבה פעמים הם מצליחים לטפס לתיקים או לציוד, ופתאום אנחנו חוזרים מטיול באיזשהו מקום ופתאום אנחנו רואים אותם אצלנו בבית, ובעצם הבאנו אותם איתנו כנושאים סמויים. ולכן צריך להיזהר עם הדבר הזה, ושמנו את זה בסימן שאלה. לפני כמה שנים במסגרת עבודה אחרת שעשיתי מצאתי שני פרטים של חדצל הכרמלי לאורך שדרת ההר מעל בקעת הירדן, באזור הנחלים תלכיד פירן, וזה הוביל למחשבה שבעצם ישנו איזשהו רצף כזה מגליל, כרמל, ולאורך כל שדרת ההר עד בואכה מעלה אדומים, ושיערנו שיכול להיות שהקרב הזה יהיה בשומרון.
ופה מה שחשוב לי פה לספר זה השיתוף פעולה עם האזרחים, עם הקהל, כי מה שאנחנו קוראים היום מדע האזרחי, citizen science, זה כלי נפלא לחוקרים בשביל לקבל מידע, וככל שהמידע הזה נמסר בצורה מדויקת יותר, זאת אומרת מקום, תאריך, מה בדיוק ראו, תמונות ברורות, אז זה בהחלט יכול לתרום. ולפני כמה שנים מישהו מהיישוב דולב בשומרון העלה תמונה של הקרב כזה, שזה ללא ספק אפשר היה לזהות יפה מהתמונה שמדובר בחצל הכרמלי. נדמה לי שאיתי הפנה את תשומת ליבי בכלל באותה פעם לתמונה הזו שעלתה באותה קבוצה שאיתי הזכיר, של צילום רוקי רגליים וזוחלים, ויצרתי קשר עם האדם הזה, ובהמשך גם הגעתי ליישוב דולב לחפש, ולא הצלחתי למצוא חצל הכרמלי שם, ועד שאנחנו לא מוצאים, אנחנו מאוד זהירים בתור חוקרים, עד שאנחנו לא מוצאים ולא בטוחים, קשה לנו לקבוע איך ולמה זה הגיע. והנה השנה קרו כמה מקרים, זה התחיל ביישוב חשמונאים, שוב מישהו באותה קבוצה העלה, יעקב אהרונוביץ', אם אני זוכר, אם אני אומר נכון את שם המשפחה, העלה תמונה שהוא מצא הקרב כזה אצלו בבית, והצלחתי ליצור איתו קשר, והוא אמר לי שהקרב עוד אצלו, ביקשתי שישמור עליו, ובועז נשלח למשימה לחבור אליו ולאסוף ממנו את הקרב, ואכן ראינו שזה חצל הכרמלי. זו הייתה נקבה הריונית, היא בהמשך השריצה אצלי במעבדה, והיום אני אבא גאה לצאצאים שלה, ומנסה לגדל אותם מגודל אפס, זה מאוד קשה, ממש מאכיל אותם בזבובי תסיסה, וזו עבודה קשה, אני מקווה שנתגבר על השלבים הראשונים, ויהיה לנו עוד כמה פרטים. בהמשך, גם יעקב סלביץ' שמאוד פעיל בקבוצה, הפנה את תשומת ליבי להקרב שנמצא מת ביישוב בית אריה, ונסעתי ליישוב בית אריה, ואספתי את הפרט המת הזה, היה מת טרי, באמת חצל הכרמלי, וחיפשתי באזור בית אריה ולא מצאתי, הגעתי אחר כך לחשמונאים, חברתי ליעקב אהרונוביץ', חיפשנו ביחד ולא מצאנו, ותראו איך הדברים מתגלגלים, ואז כעבור כמה זמן ישנה קבוצה שבהזדמנות אחרת בועז ירחיב עליה, אבל קבוצה שאני חושב שבועז הוא היוזם שלה, של זיהוי בעלי חיים ארסיים, שכל הנוכחים פה שותפים בקבוצה הזו, שמחוברת למרכז רעילות וארסיות שיושב בית חולים רמב"ם, ובקבוצה הזו העלו תמונה של הקרב שעקץ מישהו בבית אריה, והפלא ופלא מדובר בחצל הכרמלי. גם הקרב הזה לצערנו הגיע אלינו כבר שהוא מת, שוב בועז היה השליח שמיהר לאסוף אותו, הוא עוד היה חי בהתחלה, אבל כשהוא הגיע לידינו כבר... הרפתולוג. כן, ואנחנו מקלקלים אותו. אוקיי, וכל העדויות האלה, אמרתי יופי, אבל אין לי עדות ברורה שבאמת מצאנו אותו, בועז אתה על מיוט אז לא שמעו אותך, אין לי עדות ברורה שמצאנו אותו במקום, ואז בתיאום עם רשות הטבע והגנים ארגנו משלחת חיפוש באזור בית אריה. חבר'ה זה לא פשוט, כי זה צריך לתאם עם כל הרבש"צים ועם הצבא, ומסתבר שתאמת עם החמ"ל, אבל החמ"ל לא הודיע לגדוד הזה ולא הודיע לפלוגה הזאת, והדבר הכי מפחיד בשטחים בלילה זה שיחשבו שאתה מחבל וכוחותינו יראו בך. אז כל הזמן שם שיגענו את כולם והסתובבנו לילה שלם, והצלחנו למצוא פרט אחד של חצל הכרמלי, אבל זו הייתה ההוכחה, החותמת הסופית, שאכן הם מגיעים לשומרון, וכבר אפילו תראו זה כבר מערב השומרון, אז קיבלנו פה כבר תמונה יותר ברורה לאזור התפוצה. זה מחזק את הנושא של הקרב שנמצא באוספים כבר שנים ממעלה אדומים, ונותן לנו תמונה לגבי תפוצה רחבה יותר של המין הנדיר הזה, שהוא דרך אגב נחשב כמין אנדמי לישראל. יש איזו טענה שמצאו פעם בירדן, לא יצא לי לבדוק את הפרט הזה שמישהו אמר פעם מופיע בספרות שנמצא בירדן, צריך לוודא שזה באמת זה, בשביל לראות אם הוא באמת מגיע לירדן או לא. אבל תראו איזה יופי, בשיתופי פעולה ובהקפדה על מקומות ותמונות, ויצא לי בשנים האחרונות ליצור קשר אישי עם כמה מהאנשים שהעלו תמונות כאלה, זה ממש ממש תורם. ואני אסיים רק בעוד דבר אחד, למה זה חשוב? אז קודם כל יושבים פה, כל מי שאתם רואים מולכם, אנחנו פריקים של נושא המחקר שלנו, מושאי המחקר שלנו, זה מה שמעניין אותנו, אנחנו נעשה את זה anyway, כי זה מאוד מאוד מעניין ומסקרן אותנו, אבל אנשים אומרים לי, אוקיי, מה אכפת לי? אז הקרב הזה כן מופיע בשומרון או לא מופיע בשומרון, מה זה נותן?
אז אני אתן דוגמה אחת מהסיפור, מהנושא של העקרבים. אנחנו מכירים היום בעולם למעלה מ-2,700 מינים שונים של עקרבים. אנחנו מכירים שימושים רפואיים מעבר לטיפול בעקיצה של עקרב, שימושים רפואיים שהולכים ומתפתחים בהמון תחומים, אני לא ארחיב על זה, זה אולי למפגש אחר, שנעשים היום מתוך בערך 30 מינים שונים של עקרבים. תארו לכם איזה ארסנל של תרופות ושימושים רפואיים קיים בשאר 2,670 מינים ויותר שידועים למדע ושעוד לא נחקרו. לכן חשוב לנו לדעת להבדיל בין המינים השונים, לכן חשוב לנו לדעת את התפוצה של המינים השונים, זה נותן לנו תמונה ברורה ומאפשר, זה אחת הסיבות שמאפשר לנו באמת להתקדם, אבל כל עוד אנחנו רוצים את זה בצורה רצינית, כמדע רציני, חשוב לנו להיות מאוד מדויקים. זהו, זה סוף הסיפור. טוב, תודה יורם, וכמובן שבהקשר שכבר העלית, של זיהוי של חיות ארסיות, כשיש פגיעה בבן אדם, או בבן אדם, או לפעמים אפילו בחיות בית וחיות משק, אנחנו רוצים לדעת איזו חיה גרמה לפגיעה, והאם יש סיכון חיים או לא סיכון חיים. זה מעניין כמובן בעיקר בפגיעה בבני אדם, כי כאלה אנחנו, זה מה שמעניין את רובנו, והקבוצה הזאת, קבוצת הזיהוי שהזכרת, זה קבוצה שבעצם יוזמה משותפת, של המרכז הארצי למידע בהרעלות של משרד הבריאות, שיושב בתוך המרכז הרפואי רמב"ם בחיפה, מנהלת דוקטור יעל לוריה, שבעצם לפני בערך 4 שנים, היא ואני פשוט היינו מתוסכלים מזה שיש מקרים שבהם הזיהוי הוא לא ודאי, והצוות הרפואי לא יודע מה לעשות גם מבחינה טיפולית, וגם מבחינת שמירת טבע, מה לעשות עם החיה, לשחרר אותה, לא לשחרר אותה. בהרבה מקרים, כידוע, החיה לא שורדת את המפגש עם בני אדם, אחרי שהיא עוקצת, נושכת, מקישה וכן הלאה, ובעצם הקבוצה הזאת, קבוצת הזיהוי, נולדה בעקבות הצורך הזה, לתת מידע לצוותי רפואה בזמן אמת, בכמה שיותר מהר, תוך דקות, לזהות נכון את החיה, בשביל לדעת האם יש כאן סכנת חיים, סכנה של תופעות לוואי חמורות או לא. כי בהרבה מאוד מקרים זה בעצם תופעות מאוד קלות, מקומיות, לפעמים מה שנקרא באנגלית harmless, בעצם בלתי מזיק, למרות שכמעט תמיד זה כואב, במקרה של עקרבים, לפחות ממה שאני יודע. ויש לנו מאות פניות בשנה בקבוצה הזאת, ורוב הממוצע של המענה מצד המשתתפים, הזואולוגים והאקולוגים ששותפים בקבוצה הזאת, שהמזהים, הממוצע עומד על פחות מ2 דקות, על מאות מקרים בשנה, כל שנה, ובאמת זה משהו שבאמת ראוי להרחיב עליו בהזדמנות אחרת. אז בינתיים לא ראיתי שאלות בפייסבוק, בפיד, יכול להיות שיש ושזה לא מראה לי מאיזושהי סיבה. אני חושב שרועי רוצה לשאול משהו. כן, רועי? יורם, איך זה הולך עם העקרבים? אם אנחנו סיפרנו על הזוחלים, שרובם מטילים ביצים, חלקם משריצים ולדות, זה קורה בסתיו ולא דווקא באביב. מה הקטע, מה הולך אצל העקרבים בסיפור הזה? זו שאלה מצוינת, כנראה שעד הסוף אנחנו לא מספיק יודעים, לא מספיק מכירים, כי לא מספיק חקרנו, אבל אני חושב שככלל אצבע אפשר לומר שבישראל רוב השרצות אצל עקרבים זה רק השרצות, זה אנחנו כן יודעים, הנקבה משריצה עקרבים חיים, רוב השרצות מתרחשות בחודשי הקיץ, בחודשים יולי-אוגוסט, אני חושב שזה השיא של עונת השרצות, ואנחנו רואים את הצעירים האלה מתפזרים, מספיקים עוד לאכול ולעבור נשל או 2 ראשונים כבר בעונת הקיץ הזו, קיץ תחילת סתיו, ואחר כך חלקם נכנסים לאיזושהי תרדמת חורף, או רק מורידים פעילות, חלקם פעילים גם בחורף, בעיקר מתחת לאבנים, וכן, וממשיכים. עוד דבר, אם כבר הרמת לי, אז חשוב להדגיש שעקרבים, בשונה מרוב פרוקי הרגליים שאנחנו מכירים, שרובם חד-עונתיים או חד-שנתיים, סוגרים מחזור חיים בשנה, עקרבים הם מעריכי חיים יחסית,
ורוב המינים שלנו בארץ הם מעל, מגיעים, אם הם לא נטרפים קודם, מגיעים בשקט מעל 10 שנים, וכנראה שהמינים הגדולים אפילו מתקרבים לאזור ה-20 שנה. ככה שזה בעל חיים שמעריך חיים יפה. במקביל בדקתי מהר, נזכרתי שיש לי צילומים של נקבה של נבו עם צאצאים שצילמתי ביער בן שמן, ולהסתכל על התאריך, מתי זה צולם, וזה היה בסוף חודש אוגוסט. ככה שבאמת קיץ, כמו שכמובן... כן, הנבואים איכשהו, זה מאוד מעניין, אנחנו מקבלים, שוב, בזכות הקבוצות האלה שכולם מתעדים, אז אנחנו מתחילים, אפשר באמת לחוש מה קורה, אז דווקא המינים הקטנים, כמו החצל הכרמלי, הם השריצו בסביבות יולי, והמינים הגדולים, נבו יריחו, מאמצע וסוף אוגוסט, זה ככה הייתה עלייה גדולה במספר ההשרצות והתיאורים של נקבות שמסתובבות עם צאצאים על הגב, כי עוד משהו רואי שלא אמרתי, שמיד במהלך ההשרצה, הנקבה בדרך כלל עומדת כשמתחת פתח ההשרצה, הוא נמצא, לא יודע אם אני מצליח להראות את זה, לא קשה, הנה פה למטה, והצאצאים נופלים לכיוון הקרקע, והנקבה שמה את הרגליים שלה כמו סל לקלוט את הצאצאים, הם יורדים למטה והם מיד מטפסים ועולים על הגוף של הנקבה, מסתדרים, הראשונים תופסים את המקומות הטובים, הבאים בתור עולים עליהם, זה תלוי במינים השונים, יש מינים שמשריצים כמות נמוכה יחסית של 8, 10, 15 צאצאים, ויש מינים כמו הנבו יריחו שהוא הגדול בעקרבי ישראל, שיכול להגיע לכמה עשרות של צאצאים, ואז הם כבר שכבה על גבי שכבה. בהמשכים. כן. טוב, יש פה עוד שאלות בתוך הפורום? לפני ש... כן. כן. יש לי שאלה. יצא לך יורם לראות פעם את החדי צלע הקטנים שלנו, מגובשש וחלק, או עקרב נמלים הירדן, עם צאצאים קטנטנים על הגב? זה, אני חושב שזה אחד הדברים הכי חמודים שהייתי רואה בחיי, אבל לא יצא לי לראות. יצא לך? אז בשטח לא ראיתי, במעבדה ראיתי לא מעט מחצל החלק, שהוא באמת בין הקטנים, אז יצא לי לראות לא מעט, ומתנהגים אותו דבר כמו הגדולים. הצאצאים עולים על הגב, ונשארים שם, הם מאוד מאוד קטנים בהתחלה. כרגע יש לי תינוקות, מאחר ואני, חלק מהמחקר העכשווי שלי עוסק בסוג חצלה בכלל, בישראל ובעולם בכלל, אז יוצא לי לגדל עכשיו יחסית לא מעט חדי צלע, אז כל מי שבוקע, אני כמובן, כל מי שמושרץ, סליחה, אני כמובן משתדל לגדל אותו, וזה מעניין לראות, יש לי עכשיו צאצאים, גם של חצלה מגובשש, גם של חצלה חלק, גם של חצלה כרמלי, ורואים את ההבדלים בסדרי גודל. החצל הכרמלי הוא יותר גדול משמעותית, הצאצאים יותר גדולים, כמובן יותר נוח לטפל בהם לשמחתי. יש לנו עוד חצלה בארץ שהוא מהקבוצה של הגדולים יותר, נקרא חצל החלק, שהוא אפילו, הצאצאים אמורים להיות אפילו יותר גדולים מהצאצאים של החצל הכרמלי. אבל לזה עוד לא זכיתי במעבדה. חצל הגדול התכוונת בטח, לא? חצל הגדול, סליחה, אמרתי חלק. אמרת חלק. תודה על התיקון, חצל הגדול, כן. בשביל להבין את הסדרי גודל, אפשר לבוא ולומר לציבור ששרץ של נבו יריחו לצורך העניין, שזה סוג כאילו מין של הקרב די גדול, שרץ של נבו יריחו הוא בגודל של חד צלע חלק בוגר, לצורך העניין. לא עד כדי כך, לא, כן. יש עדיין... נגיד. כן, חצל החלק... זה ממש סדרי גודל אחרים לגמרי, כן? כן. תראה, איתי, עוד דבר מעניין שקורה, זה שאין גודל אחיד, אני הופתעתי מאוד בשנים האחרונות בכמה מקרים, אתה לפעמים אוסף פרט שהוא נראה לך שהוא טרום בוגר כי הוא עוד קטן, והפרט הזה מתרבה או משריץ במעבדה, ואתה אומר וואו, חשבתי שזהו, שהוא צריך עוד לגדול, עוד להיות בוגר, ויש גם את הצד השני,
יש כאלה שאני מגדל אותם ומעריכי חיים גם במעבדה, והם תופסים גודל בסוף. למשל יש לי כמה חדי צלע חלקים שבשטח לא ראיתי אותם מגיעים לכזה גודל, אבל במעבדה התנאים טובים, סבבה, מקבלים אוכל טוב, אף אחד לא רודף אחריהם, והם מגיעים לגודל ממש ממש מרשים. אז זהו, אז יש וריאביליות. דרך אגב, טוב, אם אני כבר מדבר כל כך הרבה, אנקדוטה לגבי הפרט הזה, האצבע שלי צריכה להיות פה. אתם רואים את הצוות? כן, רואים את הצוות, וזו צוות של זכר, יש פה מגרעת ובליטה באצבע הנעה, שזו האצבע התחתונה, יש את הבליטה, ובאצבע הנחה, האצבע העליונה, יש את המגרעת. זה אופייני לזכרים, כנראה זה עוזר להם במהלך החיזור, שזה סיפור אחר, נשאיר אותו לפעם אחרת, אבל שהם אוחזים בצוותות של הנקבה. אני אומנם ממש ממש בפתיחה דיברתי על הפגה, אבל אי אפשר לגמרי להימנע מזליגה של אקטואליה, של הזמנים האלה. אני רק ככה, הערה קטנה, כוכבית, מתוך כמובן הפניות שאנחנו מקבלים בקבוצת הזיהוי המשותפת לזואולוגים ולאנשי המרכז הארצי למידע בהרעלות, אנחנו ראינו קפיצה בשבועות האחרונים בעקיצות הקרבים של חיילי מילואים וחיילי סדיר בכל מיני שטחי אימונים ושטחי התארגנות וכן הלאה, בלי, כאילו, ברור שאנחנו לא מזכירים לא מקומות ולא שמות ולא שום דבר, אבל ראינו קפיצה גדולה במספר התקריות אדם הקרב, בין אדם לובש מדים לבין הקרב, שזה כמובן מאפיין בעצם את הכמות הגדולה של האנשים שנמצאים בשטח ובשטחים שהם טבעיים או חצי טבעיים, סמוכים לשטחים טבעיים, שבדרך כלל לא נתקלים בכמות כל כך גדולה של פעילות אנושית בשטחים כאלה, בכזאת אינטנסיביות. ואנחנו כמובן ממליצים לכולם, לכלל הציבור, בכל מקום שאתם נמצאים, וכמובן לאנשי כוחות הביטחון, לפקוח עיניים טוב טוב, לבדוק את הסביבה לפני שאתה מתיישב, לנער ציוד לפני שאתה מרים אותו מהקרקע אם הוא היה מונח הרבה זמן, בין אם זה תיקים, וסטים, נעליים, מה שלא יהיה, כי מה לעשות, אנחנו נמצאים בסמוך לכל מיני חיות, כולל חיות שחלקן עלולות להיות מסוכנות, ולא רוצים לגרום כמובן חס וחלילה לתבהלה, אבל עדיף לפקוח שבע עיניים ולהיזהר ולהימנע. זהו, בועז, בעניין הזה חשוב רק להגיד באמת שזה לא כל כך מבהיל, כי קודם כל רוב מיני העקרבים שיש לנו בארץ הם לא מסכני חיים. נכון. ובאמת הרבה מהעקרבים שקיבלנו לזיהוי בזמן האחרון אמרנו אין בעיה, כואב אבל לא נורא. ולכן זה לא, וגם המינים שאנחנו מחשיבים אותם כמסכני חיים, בדרך כלל הם מסכני חיים בעיקר או לאנשים שהם אלרגיים, או אנשים עם מחלות רקע מה שנקרא, או לילדים מאוד מאוד קטנים, תינוקות, אבל בדרך כלל חייל בריא, גם אם הוא יקבל עקיצה מהקרב שנחשב מסכן חיים, כנראה שחייו לא יהיו בסכנה, אבל חשוב להתפנות ולהיות בהשגחה רפואית, כי כן יכולים להתפתח דברים שונים, חלק מארסי העקרבים משפיעים על המערכת הלבבית, וחשוב מאוד להיות במעקב. נכון. ורצוי מאוד להתאפק ולא להוריד על הקרב אבן או את הקט של הנשק, לצלם אותו שלם ובפוקוס. זאת אומרת, אנחנו מעדיפים שלא ירגו אותם בכלל, אבל זה אנחנו. אבל גם בפרקטיקה של הזיהוי ובחירת מסלול הטיפול הנכון, מבחינה רפואית, חשוב לצלם אותם כשהם במצב כמה שיותר שלם. והיום לכולנו יש, הרי כולנו מסתובבים מצלמות כל הזמן, כמעט כולנו. אז לצלם ולשמור את התמונה, לשלוח אותה למי שיכול להעביר את זה לזיהוי. אז בעצם נשאר לנו איזה מין
אפשר לקרוא לזה נקנח, באיזה, נעבור על זה די זריז, זה ככה highlights מהעונה של העבודה בשדה, שאתם רואים עכשיו את האלבום, כן. רואים את התמונות, זהו, אז אני הכנתי איזשהו מאסף קטן של צילומים מהעונה האחרונה של הדיגום בשדה. רוב התמונות שאני אראה עכשיו זה בעצם תצלומים מעבודת השדה במסגרת ניטור של זוחלים, בתוך פרויקט המארג, שזה בעצם המיזם שעוקב אחר מצב הטבע בישראל. בין השאר יש ניטור ארוך טווח, ניטור זה מוניטורינג, בניסיון לתרגם את המילה מוניטורינג לעברית, ובעצם אנחנו עושים, זה בעצם סקר חוזר, שבאותן נקודות על המפה אנחנו חוזרים אל אותה נקודה פעם בשנה או פעם בשנתיים, תלוי באופי של הניטור והלוגיסטיקה והתקציבים וכן הלאה, חוזרים לאותו שטח שוב ושוב ושוב, ובוחנים איזה חיות אנחנו מצליחים למצוא שם, או איזה צמחים. יש גם, אפשר לעשות גם ניטור כמובן של קרקע ומים ושל דברים אחרים, במסגרת הפעילות של מיזם המארג, שבעצם יושב בתוך מוזיאון שטיינהרט באוניברסיטת תל אביב. אני אחראי על חלק גדול מהניטור של הזוחלים בכל מיני מקומות בארץ, ולחולות הנגב וגם לחולות החוף אנחנו מגיעים אחת לשנתיים. כשאני אומר אנחנו, זה בעצם צוות או חוליה של 2 אנשים, ואני משתדל לסחוב איתי את איתי, גם כי מאוד נעים לי איתו ברמה האישית, וחשוב יותר, או לא יותר, חשוב לא פחות, זה שמהבחינה המקצועית, ואנחנו מכירים את השטחים האלה כבר די טוב, ומה שמאתגר בעבודה בשטח, כמו שרואים פה בתמונה, אנחנו נעים בשטח, חלק מהעבודה מתבצעת בתוך שמורות טבע, והכל באישור ובתיאום של רשות הטבע והגנים. זאת אומרת, אנחנו זוכים להסתובב גם במקומות שבדרך כלל אסור לטייל בהם עם רכב, כי אחרת אי אפשר להגיע לנקודות ולעשות את העבודה, וכאמור הכל נעשה בתיאום עם היתרים מתאימים וכן הלאה, ומבחינת ההתעסקות עם חיות הבר, שהן חיות בר מוגנות במקרה של זוחלים. ויש שטחים, האתגר הראשון שלנו בשטח זה בעצם שהרבה פעמים השטח משנה את פניו בגלל תנועה של רוחות וגשמים. אין הרבה גשמים בחולות הנגב, אבל גם הם יחד עם הרוחות עושים כל מיני שינויים, ולפעמים השביל שהגענו באמצעותו לנקודה לפני 2 היום לא קיים, כי כיסתה אותו דיונה. ואנחנו עובדים אומנם עם רכב 4x4, אבל זה לא משהו שעובר, זה לא באמת עובר בכל מקום בצורה חלקה, אם השטח הפך להיות שטח לגמרי של דיונה פראית אמיתית. עוד אתגר שאיתו יותר קל להתמודד, זה יש דברים, מי שמכיר את הצמח כפתור חולות שמופיע פה בתמונה עכשיו, מופיעה תמונה של הצמח כשהוא במצב ירוק, לפני שיחידות ההפצה שלו מתייבשות והופכות לכפתורים יבשים שצד אחד שלהם חלק והצד השני קוצני. אחר כך זה בעצם נתקע בצמיגים בהמוניו, במקומות שבהם יש הרבה כאלה, ולרכב זה לא מפריע, אבל כשאתה מתכופף לצלם לטאה או עקרב או עקבות או משהו, אתה יורד על הברכיים, אתה צריך לבדוק היטב אם אין לך מתחת לברכיים כפתורים כאלה, כי אז הם דוקרים אותך בברכיים, וזה לא כיף בכלל. העבודה, טוב, פה אתם רואים אותי מחזיק ידית של מג"ב, בשביל לעשות ספונג' החולות. חלק מהעבודה זה פענוח של עקבות של זוחלים בחולות. אנחנו מוחקים שבילי טשטוש, אנחנו גם קוברים מכלי פלסטיק פתוחים בתור מלכודות נפילה, אחר כך יהיו תמונות של מה נלכד בזה. כשיורד הערב אנחנו משתדלים להישאר בשטח, לא... העבודה, מה שהראיתי עד עכשיו מתבצע, הכל מתבצע בעצם באור יום מבחינת הניטור, אבל אנחנו מנצלים את העובדה שאנחנו כבר נמצאים אי שם בשטח, ואנחנו יוצאים גם לסריקות לילה בשטחים סמוכים לשטחי הניטור, בשביל לחפש נחשים, לטאות ובעלי חיים אחרים. זאת דוגמה עכשיו לתמונה שצולמה בזמן שאנחנו בוחנים את החמוד הזה. זה נחש חולות שעקבנו אחרי, בעצם גיששנו אחר העקבות שלו לאורך מספר עשרות מטרים, ובסוף הגענו
קצת פחות מחצי נחש מציץ מתוך מחילה, שכאן בעצם הנחש מנסה להתפרנס, הוא מנסה לתפוס אוכל, נכנס לתוך מחילה של לטאה, הוא מנסה לדוג אותה החוצה, ואיתי, פה זו הזדמנות בשבילך להגיד איזה מילה ממה שאתה רוצה לגלות, אתה לא חייב לגלות הכל, אם אתה רוצה לספר משהו על מה שהם עושים במעמד הזה, בלי לחשוף יותר מדי קלפים. כן. כן, נחשי החולות נעים על החול ובעצם משתמשים באף הקטן שלהם, החמוד הזה. פעם אבי ארבל קרא לו נחש חולות חרטומן, בגלל שיש לו מין חרטום כזה, יש לו קסקס חרטום כזה, נראה כמו עת חפירה כזה קטן, והוא משתמש בעת חפירה הזה, תוך כדי זחילה הוא תוקע את הראש שלו בחול, פעם בצד ימין, פעם בצד שמאל, פעם ואלף פעם בכל צד, ובעצם מגשש אחר כנראה מחילות של לטאות, וכשהוא מוצא אחת אז הוא באמת חופר ומנסה להגיע לתוך המחילה ולטרוף את הלטאה. אבל ללטאות, שנוניות חולות וגם שנוניות ארוכות כף, יש הפתעות וכל מיני דרכים להיחלץ מהמצבים הדוחקים האלה של נחש שבא לטרוף אותם, וזה בא בדמות מחילות צידיות כאלה שנקראות מחילות מילוט, שברגע שהנחש נכנס למחילה העיקרית, הלטאה פשוט נכנסת למחילת המילוט ופורצת הצידה כ-30-40 סנטימטרים מהפתח של המחילה העיקרית, ורצות פתאום בתוך הלטאות פעילות יום, אנחנו מוצאים אותן פתאום פעילות באמצע הלילה, וראיתי שזה קרה לי לא מעט פעמים שזה היה ככה בסמוך לנחש חולות שפשוט ניסה לחפור את המחילות שלהם. ואז, אוקיי, עכשיו הבנתי. ואז עם השנים זה הפך להיות, אוקיי, יש פה לטאה פעילה, אז בואו נחפש את הנחש חולות שחופר את המחילה, וזה פשוט אחד לאחד כל פעם קרה מחדש. כן, יש להם את הדרכים שלהם. כן, טוב. תודה. הנה. אני מקווה שאני לא מביך אותך, יש פה יותר תמונות שלך מאשר שלי, כי זה מהטלפון שלי, ובבוקר באים לשטח, בודקים את העקבות בשבילי הטשטוש, ובודקים אם הצלחנו ללכוד משהו בתוך המלכודות, שזה מה שאתם רואים פה בתמונה, כוסות בנפח של 1000 cc, של ליטר, שאנחנו קוברים עד הספק, שבעצם הכוס, זה בעצם מייצר בור פתוח קטן בנפח של בערך ליטר, שממתין לחיות קטנות שיפלו פנימה. אז נופלים כל מיני דברים, לא רק זוחלים. כשאני אומר זוחלים אני מתכוון לטאות, כי נחשים, נדיר ביותר שנחשים הם מספיק קטנים בשביל ליפול ולא להיות מסוגלים לצאת. מה זה? והקרבים ליורם צבי כמובן. לא, נכון. אז אנחנו מחפשים את הלטאות, אבל נכנסים פנימה כל מיני פרוקי רגליים, וגם חסרי חוליות אחרים, וגם חרקים, וגם עקרבים, וגם מחדישים, ועוד ערב רב של יצורים. זה על הבוקר דוגמה לטאה שפגשנו די בסמוך לשביל הטשטוש. היא לא קשורה למלכודות, פשוט היא עוד לא התחממה מספיק כדי לברוח ממני רחוק, וזאת שנונית ארוכת כף, צעירה, מאוד מאוד צעירה. לידה יש פה בעצם פשפש, זה טריסית כלשהו, לא? כן, אני חושב שהוא מהסוג, השם המדעי נדמה לי קודופילה, אבל אל תתפסו אותי במילה. לא נתפוס, בסדר. יש המון חרקים, בתמונה הזאת רואים גם עקבות של גרביל, איפה שאני מצביע עכשיו עם הסמן, אני לא יודע אם מצליחים לראות את הסמן שלי, וגם עקבות של נחושית חולות, שזה חומץ שמתחפר בתוך החול ושוחה כמו צוללת מתחת לפני המים. על הדרך, בתנועה בין נקודה לנקודה, אנחנו פוגשים גם כל מיני יצורים אחרים של המדבר, גם ציפורים, גם יונקים, כמו הזוג הזה החמוד של אמא ועופר, של צבי נגב, וחלק מהניטור מתבצע בסמוך לשטחי חקלאות של יישובים במערב הנגב, בעיקר באזור פתחת ניצנה, כאן חממות של אזור כמהין ובאר מילכה,
ויש לנו חלקות ממש בסמוך לשטחי החקלאות האלה, ובעצם חלק מהניטור, זאת אומרת חלק מהשאלות שמאחורי הניטור שאנחנו עושים זה האם יש הבדלים שניתן להבחין אותם או להבחין בהם מבחינת ההרכב מינים של הזוחלים והכמויות שאנחנו מוצאים בסמוך לפעילות אנושית כמו פעילות של חממות וחקלאות, לעומת שטחים טבעיים לחלוטין שמנותקים ומרוחקים מהיישובים ומשטחי החקלאות שלהם. ופה ושם אנחנו לא מצליחים ללכוד דברים במלכודת. אתם רואים כמה איתי שמח בתמונה הזאת שהצלחנו ללכוד שנונית. שנונית זה בעצם תוצר לוואי. המלכודות אנחנו משאירים אותן משעות לפנות ערב עד למחרת בבוקר, פחות חופף לשעות הפעילות של השנוניות שהן פעילות יום, אבל פה ושם נלכדות, ואנחנו כמובן משחררים הכל מיד אחרי מדידה וצילום. אנחנו מוצאים גם, דיברנו על ביצים לא מעט בחלקים הראשונים של המפגש הזה. כאן יש קליפות ביצים של כוח אפור, שזה משהו שלא רואים כל יום, וזה יכול לשרוד בשטח הרבה מאוד זמן. אנחנו לא יודעים מתי הטילו אותן, מתי הן בקעו, אבל אנחנו יודעים שזה כוח אפור, כי אין שום דבר אחר עם ביצים שיש להם מרקם כזה, גודל כזה וצורה כזאת. ביצים יחסית ארוכות באורך של מעל 3 סנטימטר בציר האורך, ביצים מאוד מאוד מרשימות ומאוד מאוד פריחות. זה מתפורר ממש לאבקה אם אתה לא נזהר כשאתה בא במגע עם זה. זאת תמונה כבר ממישור החוף. ברגע שאנחנו מסיימים בנגב אנחנו עוברים לניטור של יכולות מישור החוף. יש לזה שיקולים בעיקר אקלימיים, שבדרום הרבה יותר חם ממה שבאזור החוף. אנחנו עושים את זה לפי איזשהו סדר ממה לאורך העונה. ופה אתם רואים, כמעט רואים 4 קו צעיר, תינוק, אבקוע, שפגשנו בחולות פלמחים, אחרי שהוא עשה לנו בית ספר מבחינת הגששות. כאן בתמונה רואים את יורם פרונקין, את הסטודנט לתואר שני, שמנסה לעשות בוק ל4 קו החמוד הזה, שה4 קו הזה באמת עשה לנו בית ספר. חיפשנו אותו במשך, אני חושב שזה היה יותר מ-15 דקות, עד שהצלחנו לאתר אותו, וזה נחשב נצח כשאתה מסתובב בלילה עם פנס ומגשש אחרי עקבות. זה היה מאוד מאוד מאתגר. נחשים מאוד צעירים, משאירים עקבות מאוד חלושים, קטנים, עדינים, ויותר קשה לעקוב אחריהם. והחבר'ה האלה גם יש להם חושים מאוד חדים, הם יודעים שאתה עוקב אחריהם, הם מרגישים את הצעדים שלנו, בעצם שומעים במקרה של נחשים דרך הקרקע את הוויברציות של הצעדים ושל התנועה שלנו, והם בעצם יודעים איך למקם את עצמם. הם עושים ככה כל מיני טקטיקות של מילוט, של לשים בינינו לבינם שיח, ואז בזמן שאני מקיף את השיח נחש עובר לצד השני ועוד פעם עוצר, ואז אני מגיע לצד שבו הוא היה והוא לא שם, כי הוא עבר לצד השני, ואז אני ממשיך להקיף ועושה את התנועה ההפוכה. וכל זה בתנאים שמאוד קשה לאתר, כי אנחנו לא כל כך טובים בחושך, והם יותר טובים מאיתנו, לפחות חלקם. קצת דוגמאות, חזרה למערב הנגב, דוגמה לנחש כיפה שפגשנו בחולות מערב הנגב, באחד הערבים שבהם הסתובבנו וחיפשנו נחשים. אחן קטן, וגם אחן חרטומים, קצת מטושטש. בטעות בחרתי את התמונה הפחות יפה, מה לעשות, החיפזון מן השטן כמו שאומרים. וכאן זה כבר מתוך המלכודות של הניטור, באחד מאתרי הניטור שלנו במערב הנגב. זו נחושית חולות, לטעם ממשפחת החומתיים, שבעצם יודעת לשחות מתחת לפני החול, בתוך החול, כשכל הגוף שלה סמוי מן העין. רק העקבות, אם היא בעומק רדוד, אז היא מותירה עקבות שנראים כמו מין סליל כזה, מין זיגזג כזה, של הקריסה של המסלול שבו היא זחלה מתחת לפני החול, וככה אנחנו יודעים איפה היא עברה. בשביל שנוכל לדעת את כיוון התנועה שלה, היא צריכה לצאת החוצה ולהשאיר עקבות עם סימני רגליים. גם אם היא עושה את זה למקטע של 5-6 סנטימטר, מי שמיומן ומכיר את העקבות יודע מיד אם ללכת ימינה או שמאלה, ואז כשאתה מגיע לקצה הקלטון הזה בתוך החול וזה נעצר, אז אתה יודע שהיא אמורה להיות מחופרת בנקודה.
ואם החול זז, אז אתה כמובן יודע בוודאות שזה שם. לפעמים יש תוצרי לוואי מוזרים מאוד שאנחנו לא ממש יודעים להסביר אותם, כמו למשל גשם של חיפושיות בלאפס, של שחרוריות שנופלות לתוך המלכודות. היו חלקות בניטור שעשינו השנה בנגב, היו לנו כמה חלקות שבהן כמעט בכל המלכודות, או בכל המלכודות, שזה 10 מלכודות בכל חלקה, החלקות הן לא גדולות, גודל של 2.5 דונם כל חלקה שאנחנו עושים בה את הניטור הזה. היו לנו חלקות שבכל 10 המלכודות זה היה מלא בחיפושיות, וכשאני אומר מלא, ככה זה נראה כששולפים את המלכודת מתוך החול. תראו, יותר מ-50% מהמלכודת זה חיפושיות, יש פה לפחות 60 או 70 פרטים בכוס הזאת, והיו לנו גם יותר מלאות. דוכיפת. אתה רואה מאוד מתפעלים. יורם, אנחנו עושים לך פרסומת. אתה רואה? שווה, שווה. כן, בוודאי, פרסומת לדוכיפת עם החולצה. הדגלונים שרואים פה בצילום, אלה דגלונים שאנחנו מסמנים את המיקום של המלכודות שחפרנו, כדי שיהיה לנו קל לאתר אותן בבוקר, שלא נאבד אף מלכודת. להשאיר מלכודת בשטח, פתוחה, נטושה, זה בעצם גוזר מוות על כל החיות שנופלות פנימה בחודשים הבאים, עד שהרוח ממלאת את המלכודת בחול, ואז היא מפסיקה להיות מלכודת. ואנחנו בעצם מאוד מאוד רוצים להימנע ממצבים כאלה, שאנחנו לא רוצים להשאיר את הדברים האלה, את מלכודות המוות. אנחנו משתמשים בהם זמנית, לפחות מיממה, מוציאים אותם מהשטח, לא משאירים זכר, והדגלים עוזרים לנו לאתר מהר את המלכודות ולהוציא אותן מהשטח, ולהחזיר, מה שנקרא להחזיר את המצב לקדמותו, להשאיר את השטח. בועז, כן. בועז, זה הסבר מאוד מאוד חשוב מה שאמרת עכשיו, ואם אני מבין נכון, גם יש מספר קבוע, זאת אומרת, אתה יודע שאתה צריך לבוא עכשיו ולתקוף 10 מלכודות, אז אתה לא עוזב את השטח עד שלא מצאת את כל 10. נכון. שנייה, קיבלתי תמונה מוזרה. קיבלתי תמונה לזיהוי. לא, אז עכשיו הנה זה בלייב, אז לטעה, כן, שלחו לי תמונה של קמטן. שחשבו שהוא נחש. כן, מכפר דניאל, היישוב שגרתי בו עד לפני שנה ומשהו, שלחו לי עכשיו צילום של קמטן ושאלו אם זה לטעה או נחש. אז עניתי כדי להרגיע. בדרך כלל אני לא מתעסק עם הטלפון באמצע לייב, בזום, בפייסבוק. נכון, יורם, זה נכון מאוד מה שאתה אומר, ועכשיו הזכרת לי משהו אחר. כשאנשים משאירים פסולת בשטח, פסולת של מיכלים, כוסות חד פעמיות נטושות, מיכלים ישנים, ג'ריקנים של שמן או של מים, בקבוקי זכוכית, בקבוקי זכוכית, פלסטיק וגם פחיות, כל מה שמשאירים בשטח, בעיקר בשטח של חולות, אבל לא רק. בחולות, למה אני אומר בעיקר בשטח של חולות? זרקת בקבוק ולא אספת אותו, נפל לך, שכחת לאסוף אותו, והפייה של הבקבוק איכשהו מסתדרת כלפי מעלה, ובגרביטציה זה מסתדר ככה, כי החלק התחתון יותר כבד מהחלק העליון של הבקבוק. הצוואר של הבקבוק פונה כלפי מעלה על שיקוע של דיונה. בעצם מדובר פה בפתח של מחילה מלאכותית, שחיות יכולות ליפול פנימה, אבל לא יכולות לצאת, אם זה בזווית משופעת. ואנחנו מוצאים אחר כך בשטח, זה דברים ממש איומים. אתה מוצא בשטח בקבוקים עם המון המון בעלי חיים מתים בפנים, רובם זה חרקים, אבל יש גם דברים אחרים. אני אומר רובם חרקים, זה גם לא בסדר. גם בקבוקים שוכבים, שהוא שוכב מאוזן לגמרי, הם יכולים להיכנס פנימה, הם מריחים ריח של שארית, משקה או משהו, זה אולי מתוק, הסוכר מושך, הם נכנסים פנימה, ובגלל המבנה של צוואר הבקבוק, הם לא מצליחים למצוא את הדרך החוצה. ואנחנו מוצאים בקבוקים שוכבים, מלאים בבעלי חיים שמתו בפנים. וגם אם מצליחים איכשהו לשרוד, אם מגיעה עונת הגשמים, נכנסים פנימה מים והם טובעים ומתים. אז זה משהו, זאת נקודה למחשבה לכל מי שבעצם חשוב לו לא לפגוע בטבע, לא רק הלכלוך שמשאירים אחרינו, אלא גם הלכלוך הזה לפעמים הוא קטלני לחיות. פה אנחנו רואים תמונה מחולות זיקים, זה כמו שאמרתי, הפגה מהפגה, אבל הכל זולג לנו פנימה. היינו השנה בחולות זיקים, רואים פה את תחנת הכוח מדרום לאשקלון, אנחנו מסתכלים מדרום לצפון,
שטח שעכשיו מופיע הרבה בכותרות בהקשרים ביטחוניים, ופה הסתובבנו בעצם באיזשהו מקום, טוב, הנה גם לי זה עושה טריגר, הסתובבנו פה שהפחד העיקרי שלנו, איזה תמימים היינו, הפחד העיקרי שלנו היה שלא ישקע הג'יפ ונצטרך לחפור את עצמנו החוצה, וכמו שקרה לנו שנתיים קודם שהיינו פה שקועים במשך חצי יום עד שבאו לעזרתנו לחלץ אותנו, חברים יקרים מרשות הטבע והגנים באו להציל אותנו, ובעצם זו הייתה הדאגה שלנו, שנשקע עם הג'יפ, שנתייבש כי לא שתינו מספיק, נקבל כאב ראש, זפת השמש, ובעצם במציאות הנוכחית אי אפשר להסתובב פה בכלל מבחינת ביטחון, לצערנו. ואפילו הנה, הסתובבנו בלילה בעצם באותו מקום, באותה שמורה, בשמורת זיקים, הסתובבנו בלילה, חיפשנו חיות, וגם מצאנו חיות, ומדדנו ושחררנו. וזה כבר משמורת ניצנים, התמונה הזאת שרואים פה את העיר אשדוד ברקע, מנקודה אחרת באותו שטח. זה אמור להיות כבר כמעט הסוף של האלבום הזה הקטן שהלתרתי. חלק מהסימנים שאנחנו מוצאים ורושמים לעצמנו, הסימני שדה, אז כבר דיברנו כבר על עקבות, דיברנו על הראינו קליפות של ביצים, גם גללים וגם נשלים משמשים אותנו הרבה פעמים בזיהוי, שגם אפילו ברמת המין של חיות שהיו בשטח, וכל המידע הזה הוא מידע מאוד מאוד חשוב, שבסופו של דבר מגיע ונרשם, ומצטרף לבסיסי הנתונים שלנו. פה בתמונה זה נשל מאזור הגחון של שנונית חולות, אחת הלטאות היותר נפוצות בשמורת חולות ניצנים מבחינת לטאות פעילות יום. לפעמים יש לך הפתעות, דברים לא נדירים בכלל, אבל שלא ציפית לראות במקום שבו אתה מסתובב. כאן חומד גמד, שזו חיה לחלוטין ים תיכונית, בדרך כלל בהקשר של שלכת ורקב מתחת לשיחים ועצים בחבל הים תיכוני, כולל מתחת לאקליפטוסים ואורנים, זאת אומרת גם עצים נטועים וגם עצים טבעיים. ומצאנו פה בעצם חומד גמד צעיר, קטנצ'יק, אבקוע, מצאנו אותו פעיל בשעות הבוקר בדיונה, אומנם לא רחוק, מרחק של עשרות מטרים בודדים משטח מכוסה ב100% שיחי רותם ולענה, זאת אומרת שטח מאוד מיוצב, לא של חולות נודדים, אבל הוא היה על החלק היותר נודד של החול, מה שמאוד מאוד הפתיע אותנו. זאת אומרת, יש כל הזמן הפתעות, אנחנו עושים את העבודה הזאת כבר, זה המחזור החמישי נדמה לי של הניטור, זאת אומרת כמעט 10 שנים שאנחנו מנטרים בפרויקט הזה, וזה פעם ראשונה שאנחנו רואים חומד גמד בשטח הזה, בבית גידול הזה. והנה זה בשבילך יורם, גם משמורת ניצנים, הקרבחול, אני מפחד להגיד איזה מין, כי אני לא יודע, הלכתי לאיבוד. בשמורת ניצנים זה הקרבחול ניצני, בלי קשר לשם ניצני, זה על שם... ניצני על שם ניצנה, נכון? לא, הוא על שם ניצן. מנדי, שם הפרטי אני חושב, מנדי ניצן, שנפל בששת הימים והיה טכנאי באוניברסיטה העברית, עבד עם פנחס אמיתי ועם גרשום לוי, ופיני נתן לו את השם לזכרו. אז הנה, טוב, את זה לא ידעתי ואני שמח שאני יודע עכשיו. והנה אבקוע של שנונית שפלה, גם מאותה, ובמלכודת הזאת, יודעי חן, כמו שאומרים, ידעו לזהות שיש פה גללים של חיפושיות. זאת אומרת שהיו פה גם חיפושיות יחד עם הלטאה בתוך המלכודת, מכיוון שזה לטאות צמחוניות, הן לא עשו ללטאה שום דבר, והן גדולות מדי, מכדי שהלטאה תוכל לאכול אותם. אז הם איכשהו הצליחו לשרוד עד שבאנו לחלץ את כולם בבוקר. ויש כאן עוד פעם נחושית חולות, בטעות שמתי 2, וזאת הקודמת הייתה נחושית חולות, זאת שנונית חולות, שרואים כמה היא ססה לצאת מהמלכודת. שחררו אותי, תנו לי ללכת הביתה. אז אני חושב שבשלב הזה, גם מבחינת הזמנים, סגרנו כשעה, ואני רוצה להגיד לכם המון תודה חבר'ה, רועי, איתי ויורם, אני פשוט לפי הסדר של השיתוף שעשינו, פחות או יותר,
תודה רבה רבה לכם, ואנחנו מקווים שנוכל לעלות בזמן הקרוב לפי התנאים שיהיו, לא יהיו לנו, אנחנו נשתדל להעלות תוכן חדש, לארח גם עוד חברים ועמיתים ועמיתות וחברות שמתעסקות ומתעסקים בתחומים שמעניינים אותנו, ואנחנו מקווים שמעניינים כמה שיותר אנשים גם בבית. ואני חושב שנאחל לכולם שיהיה שקט, שכולם יחזרו הביתה בשלום, כולם שיחזרו הביתה בשלום, ומייחלים או מתפללים כל אחד לפי דרכו, או גם וגם שכולם ישובו הביתה במהרה ושישוב לכאן השקט. אז כמו שאומרים, לבשורות טובות. מחבר הספר החדש של העקרבים, אחד המחברים, אז גם בהקשר הזה אולי נתפלל שאולי הוא יציג כאן במפגש הבא, באחד המפגשים. כן, לא, זו הערה חשובה, אוהד יהלומי, שהוא אחד המחברים של מגדיר העקרבים, שיצא בהוצאה משותפת בעצם של אוספי הטבע ושל רשות הטבע והגנים ומרכז דוכיפת. הוא, ככל שידוע לנו, נחטף ושבוי בעזה, ואנחנו מכאן כמובן מתפללים שכל החטופים והנעדרים יחזרו בריאים ושלמים במהרה, ושולחים לכל המשפחות באמת את האיחולים שלנו. כן. חיבוק חם ותקווה שהם ישובו, הוא ובנו וכל שאר האנשים שנמצאים מעבר לגדר. כן. אמן. אמן ואמן. אוקיי, אז אנחנו מקווים שמשהו, אני אומר, אנחנו מקווים שמשהו הצלחנו להפיק מהמפגש הזה, שוב סוג של שבירת שגרה, כמה שזה לפעמים קשה, גם את זה לעשות, לצאת קצת מהמחשבות, ומה עכשיו טבע ומה עכשיו, אבל כן, אם הצלחתם, אז אנחנו מקווים שמשהו טוב יצא מזה. אוקיי. תקווה גם לי. בהחלט. שיהיה סוף שבוע שקט ורגוע, כמה שניתן. תודה רבה. ביי ביי.